ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. גם אנחנו היום שוב איתכם. וכיום נשתף אתכם במקרה אקטואלי שראיתי היום, ולצערי יש בו הרבה מוסר שנוגע לכולם, לכל אחד ואחד, וגם אני בתוכם, בוודאי. כשבן אדם בא ואומר מוסר, הנקודה הראשונית הוא צריך לעבור הוא ולהתעורר מזה בעצמו. ואני אספר לכם, הלכתי היום להתפלל באחת הבתי כנסיות בירושלים, בית כנסת שמעולם לא התפללתי שם. פעם ראשונה בחיים הגעתי להתפלל שם, התפללתי שם מנחה. טוב, התפללתי שם המנחה, מולי מגיע בן אדם, נראה חצי בעל תשובה, חצי מבולבל, ציצית גדולה, ברוך השם. אבל אז, בתחילת התפילה מוציא את הפלאפון שלו בבית הכנסת, ומתחיל להיות בטלפון. כמובן, גם מצד ימין שלי, היה עוד יהודי שגם הוא הוציא את הפלאפון, ושם הוא התפלל. אז גם חשבתי שזה שלפניי, גם מתפללים בטלפון, אפילו שיש הרבה סידורים, אפילו שיש שאלה, האם מותר? הרי כל דבר שהוא יכול ליפול ויש חשש שיגרום להסחת הדעת בתפילה, אסור להחזיק בתפילת 18. אז יש דנים לגבי פלאפון, טוב, אם זה צורך התפילה, נגיד, אבל יש לך סידורים. טוב, הוא רוצה את הפלאפון שלו, ככה, זה הסברה, שאולי בן אדם מחזיק טלפון בתפילה. טוב, לא התייחסתי, ואחר כך בחזרת השץ, זאת אומרת, אחרי שכולם גומרים את תפילת הלחש, מגיע חזרת השץ, אני רואה אותו יושב, הוא ישב, במקום לשבת לפניי, יושב בדיוק מאחוריי, במקום שאני ישבתי. אז כשעשיתי עושה שלום, אני רואה מול הפנים שלי ידידנו המתמיד משחק שחמט בבית הכנסת. אמצע התפילה, כולם מתפללים, שחמט. אמרתי, אולי השחמט זה, לא יודע, הוא טרוד באמצע משחק. ולא רק זה, אתה רואה גם בדיוק האם הוא מנצח או לא מנצח, האם הוא עושה אוף או שהוא שמח, האם המהלך שלו הצליח או לא הצליח. בינתיים התחילה חזרת השץ, וידידנו השחקן לא עוצר. כולם, ברוך הוא ברוך שמו, אמן, והוא מלך, מלכה, צריח, רץ. אחר כך הגיעה קדושה, מזל שנעמד לקדושה. כי למודים הוא לא נעמד. המשיך במשחק, כנראה היה בדיוק לפני מת. וממש, אני הייתי, אחר כך הוא עבר עוד פעם לצד השני, ואני הייתי מולו. וחשבתי על חובת מחאה, תוכחה, מה אני אעשה לו? גר בו, יבייש אותו ברבים, חלילה אסור לבייש. אבל מצד שני, אנשים מסתכלים, רואים בן אדם עם כיפה, עם ציצית. אמנם לא נראה הכי חרדי שבעולם, אבל כן נראה שומר תורה ומצוות. ולא רק זה, היה לו גם מסטיק בתא מנטה. איך אני יודע בתא מנטה? כי הוא פשוט נשף לידי והרחתי את כל הגלים שיוצא לו, ולועס את זה עם כל ההתלהבות, בלי לומר ברוך הוא ברוך שמו, אמן, 99%, גם בגלל המסטיק בפה וגם בגלל השחמט. עכשיו, הסיפור הזה לא בשביל לבוא ולקטרג עליו. הסתבר מאוד שהאדם הזה לא יודע. הסתבר מאוד שהאדם הזה לא מתבונן, לא חושב. מסתבר מאוד שהאדם הזה הוא ילמד ויחכים ויבין את הטעות שלו, כמה צריך להיזהר בבית השם על הדבר הזה. אבל אני חשבתי על דרך מקורית, כן, איך לבוא ולעורר את חובת המחאה. ראש הישיבה שלי, הגאון רבי ברוך שמעון סלומון, זכר צדיק לברכה, בשבת היה הולך באמצע הכביש, פתח תקווה. אמרו לו, מה זה? סכנה. מה יש לנו חובת מחאה? כשאתה הולך באמצע הכביש בשבת, אפילו שאתה לא בא וצועק שבת, אנשים אומרים, מה יש לו זה? מה הוא הולך ככה? או, זה חרדים, אסור לנסוע בשבת, אז הם מפריעים. הם אומרים, אז זה טוב. אז אני חשבתי, מה אני יכול לבוא ולעשות? בסיטואציה הזאת, עם אותו בן אדם, שכמו שאמרתי לכם, לא ידעתי מי הוא, מה הוא, פעם ראשונה שאני רואה אותו, החלטתי לבוא ולומר בכל יותר את ברוך הוא ברוך שמו ואת האמן. ודבר נוסף, חשבתי, מן השמיים ראו לי את הנקודה הזאת. סימן שאני צריך לבוא ולהתחזק בנושאים הללו של התפילה. ולמה? כי הבעל שם טוב מלמד אותנו סוד גדול.
כשבן אדם רואה משהו, כשבן אדם רואה איזה דבר, רואה איזה עניין, לא משנה, בכל דבר, סימן שיש בו את החיסרון עצמו, בדרגות שלו, בבחינות שלו. אם אדם רואה חילולי שבת, אדוני, יש משהו בשבת שאתה לא בסדר, יכול להיות עונג שבת, יכול להיות עניינים של שמירת שבת, וכן הלאה וכן הלאה. אדם רואה דברים לא צנועים, בטעות, ברחוב, אדוני, אתה צריך להיזהר יותר, גם בנושאים כאלו של קדושה, וכמובן יש דרגות אינסופיות לקדושה, מהירורים הכי קלים, שזה אפילו בדרגות הגבוהות ביותר, של בשביל אנשים בכלל לא נתפסים על זה, עד עניינים של עבירות, וכן הלאה וכן הלאה. בטח מעניין אתכם סוף הסיפור. אז סוף הסיפור הוא תלוי בכם, ונסביר. מי שישתף את השיעור הזה, אני מאמין שבסוף נוכל להגיע לאותו בן אדם. ואז שהוא ישמע את השיעור, אנחנו נמצא בוודאי ידי חובת מחאה, והוא ילמד. פעם הבאה, לא משחקים שחמט, לא מגיעים ממסטיק לתפילה, אתה בבית השם. תחשבו שבן אדם היה מגיע לחופה שלו ככה, עם פלאפון, שחמט ומסטיק. הרד מכולי השפים. אבל טוב, רגע. עכשיו בדיוק אני עושה הצרחה, הצריח, השחור מול הלבן. עכשיו הרץ, רגע, יש לי פה סוס. איזה בושה וחרפה, כמה הקלה הייתה מסתכלת עליו. עד שהמלך במסיבו נרדי נתן רחו. באמצע המסיבה, הקלה הולכת ומתעסקת במשהו אחר. או החתן הולך ומתעסק במשהו אחר. וגם בתפילה, התפילה היא חמורה מאוד, זה זמן ייחוד. שאנחנו מתייחדים עם הקדוש ברוך הוא, השכינה שורה בבית הכנסת. ולכן כל אדם שעכשיו יהיה שותף להפצת השיעור, יהיה רצון שבעזרת השם נזכה להגיע לאותו בן אדם, שיבין ומודה ועוזב ירוחם, ילמד מכאן והלאה, לא לבוא ולהתנהל ולהתנהג בצורה הזאת, מה גם שיש בדבר הזה חילול השם, בית השם, להבדיל אומות העולם, כשמגיעים לבתי תפלה שלהם, אם זה לכנסיות, אם זה למסגדים, מגיעים בחרדת קודש, מתומה שלהם, איזה חרדת קודש? הורידים נעליים וזה וכו' וכו'. ועם ישראל קל וחומר בני קל וחומר. הדברים הללו לא בשביל חלילה לקטרג על עם ישראל, אלא לעורר. כי אחרי הכל עם ישראל טרודים, מבולבלים. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? אפילו אותו בן אדם שהיה צריך עיון גדול, כמו שאמרתי לכם עם התפילה, ניגש לרב אחרי התפילה ושאול אותו הרב, יש שיעור, אני רוצה לבוא לשיעור. רוצה לבוא, אז ברוך השם, זה נראה אדם ש... אבל טיפה התבוננות הדעת, טיפה הערכה על עניינים של תפילה, על עניינים של תורה, ומה אנחנו עוסקים. כל אדם יבוא ויתחזק, כמו שאמרנו, ישתף את השיעור ויעשה זיכוי הרבים, ובעזרת השם במהרה בימינו תיוושע יהודה, אף ישראל ישכון לבטח. מי שרוצה, שאלות בבקשה. מי שרוצה לשמוע עוד שיעורים שלי, יש קרוב ל... 4,000 אולי 5,000 ברשת שיעורי תורה בכל הנושאים, מבדיחות תורניות, אקטואליה ויהדות, מוסר, אגדה, דברי תורה, שיעורים הלכתיים, בכל הנושאים, בכל העניינים. אתם מוזמנים, תרשמו ביוטיוב הרב אפרים כחלון. כבוד הרב, מה התשובה לאדם ששמע קול של אישה? אדם שאם הוא למשל הכיר אותה, זאת אומרת יודע איך היא נראית, אז הוא עבר על קול באישה ערווה. קול באישה ערווה זה איסור. אז קודם כל להתוודות ולהתחרט, וידוי חרטה, עזיבת החטא, לא לשמוע יותר, וזה נכלל בקבלה לעתיד, ולהיזהר מאוד בנושא הזה. דבר נוסף, לחזק יהודי אחר, בדיוק בנושא הזה, של ענייני קדושה. לחזק יהודי אחר בשמירת הברית, לחזק יהודי אחר כי כל באישה ערווה, כל הדברים הללו נכללו. ובשמירת העיניים, לכן אדם שעושה את זה, בלי ספק, וידוי חרטה ועזיבת החטא וקבלה לעתיד, בנוסף של זיכוי הרבים, אשרה ואשר חלקו, בלי ספק, זה יהיה לו את הנקודה. תעשה אימות ראש בראש עם המשיחיסטים. ובכן, ידידיי, אתם יודעים שכל כמה ימים אני מקבל עם בקשות לאימות חדש. בהתחלה קיבלנו עם היהודים המשיחיים, הנוצרים, איתן ומוטי וכל המבלבלים במוח, שברוך השם, השם עקר אותם מן העולם. ו... לא הסכמנו ללכת איתם לדיאלוג, לא לתת להם במה. אבל ענינו להם על כל השאלות. אחר כך באו ואמרו, תעשה עם האתאיסטים. טוב. אמרנו, לא ניתן להם במה. ו... נענה על כל השאלות. וככה היה. ככה גם עם עוד אנשים, כל מיני קבוצות, אנחנו לא הולכים לבוא ולבזבז את הזמן שלנו
על כל מיני אנשים שהם יש להם בעיות, יש להם כפירה, ויש להם כל אחד ימציא דעת, ימציא כת, או הולך תהיה איתו ראש בראש. זה לא הזמן שלנו ולא הכוח שלנו. אבל כן, אנחנו באים ועונים בשיעורים על כל השאלות בשביל עם ישראל הכלליים שברוך השם מתעניינים ושואלים שאלות. בשבילהם אנחנו באים ועושים את זה. אבל אנחנו לא נבוא ונביא להם שום דבר שיכול לבוא ולהביא להם רייטינג, צפיות וכדומה. כן, אנחנו נבוא ונשתדל לענות לכל השאלות ולכל המתעניינים למען עם ישראל. עכשיו אתה מציע עם משיחיסטים. הוויכוחים לא ייגמרו. אבל באנו ודיברנו על כל הדברים הללו. יש דברים שבאמת קשה לי עם פרשנות חז"ל, וזאת הסיבה שקשה לך מכיוון שאתה לא יודע את הפורמט. אם אתה לא יודע את חוקי הפורמט, אז שלום, יש בן אדם קשה לו עם הכללים של הלכות תחבורה. לא מתאים לו. מי אמר אדום לעצור? עצור, מי אמר שעצור? אני רוצה לתת לו כיף. אחרי שהוא מבין את החוקים, מבין את חוקי הפורמט, מבין את כוונת המחוקק, הכל בסדר. אתה לא יודע כמה למדת, גם אם למדת בישיבה, אבל אתה בא לדבר על חז"ל שלמדו תורה כל חייהם וקיבלו מסורת איש מפי איש עד משה רבנו. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה, שהם אלו שמעתיקי השמועה שהסבירו כל דבר בתורה שבכתב. אז אם גם לא נראה לך, קצת צניעות וקצת ענווה תעזור לך מאוד. אחרי שאתה לומד אתה מבין כמה חוכמה היה בחז"ל. למה היהדות שוללת את ישו? מכיוון שחז"ל אומרים, ישו הנוצרי כישף והסית והדיח את ישראל. אומרים שהקבר של ישו התרוקן, סימן שהוא קם מהמתים. זה לא סימן שהוא קם מהמתים, סימן שאכלו אותו תולעים. היו צדיקים שהיו לא קטנים מהם בחוכמה דאז. לא הבנתי את השאלה שלך. מכל מקום ידידי ואהובי, גם לאלו שמתבלבלים אחרי הנצרות, ישו, עשינו שיעורים על הכל. יש קרוב ל-50 שיעורים שבאנו ודיברנו על כל העניינים הללו. תיכנסו לערוץ שלי ביוטיוב, בפלייליסט של השיעורים על המשיחיים, יהודים משיחיים, נצרות, ישו. באנו וענינו על הכל, ובעזרת השם, מי שאחרי ששמע וישמע את כל השיעורים, יש לו עוד שיעורים בנושא, אז... מי שאלות שהוא שאלות בנושא, אז יוכל לשלוח. תלשו לאמא שלי מזוזה פעמיים, מה זה אומר? שהיא לא הדביקה את זה חזק. מה זה אומר? שתשים מסמרים. לא להתרגש מהאנשים שתולשים. למה הנוצרים משתמשים בתנ״ך שלנו גם? כי הם יודעים את האמת. אנחנו לא צריכים בגלל זה להשתמש בשקר שלהם, בברית החדשה. הסיפור עם תנורו של החנאי לא מובן, הוא מובן מאוד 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 מאוד. דרך אגב, רבנו חננאל ועוד מפרשים יש כאלה אומרים שכל זה ראה תלמיד בחלום, שזה לא היה באמת, אבל מנגד יש מפרשים שאומרים שזה היה. אבל לגבי הבת קול, זה כן מובן, באו והסבירו. זה לא שהאדם פוסק כנגד אלוקים. הקדוש ברוך הוא נתן את הכוח בידי החכמים לבוא ולהחליט בכמה הלכות סתומות. וכל זמן שלא נפסקה ההלכה, אז כביכול זה נושא שנשאר פתוח. זהו. אז לכן פה, אחרי, עוד לא הכריעו את ההלכה, עד אחרי שהתנדה רבי אליעזר. רק אחרי כל הסיפור הזה, אמת המים תוכיח, עדיין הם היו באמצע ויכוח. ולכן, בא ואמר רבי יהושע, זה לא בסדר. הפסק של רבי אליעזר לא בסדר, ולכן הלכה כרבים. אם הנחתי תפילין בכיוון הלא נכון, זה נחשב הנחה, תלוי כמה הכיוון הלא נכון. אם זה ממש לא בכיוון, אז כן. תשתדל ללמוד הלכות תפילין. לגבי מה שאתה אמרת, 55 שנה לא שמרו את התורה, זה לא שלא שמרו. ודאי שהיה את כל הדברים הללו. לגבי הפסח, גם דיברנו על זה בשיעורים. מה שכתוב שם שלא עשו כפסח הזה, אבל בוודאי היה ועשו, היו תמיד את החכמים. האם יהודה שבגד בישו עלה לגן עדן? הבגידה בישו זה מצווה, לבוא ולעקור אותו מן העולם. מה המקור בתורה לסמכות של החכמים? עשינו על זה שיעורים, תיכנס לאתר שלי. הכתב של ארגון בעזרת השם, ערוץ היוטיוב הרב אפרים כחלון, כתבתי שם הכל.
ישו הוא לא משיח ולא חמורו של משיח, ישו כשמו, ימח שמו וזכרו. בסדר? אז לילה טוב ידידיי ואהוביי, תראו את השיעורים, תגיבו עליהם, נשתדל לבוא ולענות לכולם על השאלות שלהם. לא, אני הוכחתי מפורש בשיעור שלי שזה לא מדובר על השופטים דאז בבית המקדש, אלא שבכל דור ודור. תשמע את הסדרה שעשינו עליהם. כנראה לא ראית את השיעור הנכון. לילה טוב ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם ובשורות טובות.